ברגע שהתברר במהלך מבצע עופרת יצוקה שצהל להשתמש בזרחן לבן, הדבר הזה מאוד הטריד אותי אישית, ולכן העליתי את זה כנושא לדיון בפגישה שהייתה לי עם חברים שלי בתנועת יש גבול. היה ברור לכולם שהנושא הזה הוא נושא שאי אפשר לעבור עליו לסדר היום. כל מי שבא במגע עם זרחן לבן, אפילו הוא בעצמו לא זה שנפגע בהתחלה, מסכן את עצמו. הרבה מהרופאים, החובשים, האחיות, לא ידעו אפילו לזהות בהתחלה שמדובר בזרחן. ורק כאשר התחילו בעצמם להרגיש את ההשפעה של החומר, הבינו שזה חייב להיות זרחן, כי זרחן ממשיך לבעור ימים אחרי הפגיעה. צהל בתחילת הדרך טען שבעופרת יצוקה בכלל לא נעשה שימוש בזרחן לבן. מאחר והיו יותר מדי ראיות, ואי אפשר היה להסתיר אותם, ואי אפשר היה להגיד שיום הוא לילה ולילה הוא יום, אז לא הייתה ברירה. אז הודו בעצם העובדה שהשתמשו בזה. אחר כך גם הבטיחו שלא השתמשו בזה בעתיד, אבל מכיוון שבצהל הבטיחו כל מיני דברים שהם לא יעשו בעתיד, ולאחר מכן כן עשו אותם, אז אני לא סומך על ההבטחה הזו. אני רוצה הנחיה גורפת, ברורה, שתבוא מהרמטכ"ל, ושלא יהיה על זה בכלל ויכוח. ביקשנו ממנו להוציא הנחיה חד משמעית לחיילי צה"ל לא להשתמש בנשק הזה. הוא לא נענה לבקשה שלנו. בינתיים התחלפו הרמטכ"לים, ואז הוצאנו מכתב נוסף גם לבני גנץ, עם אותה בקשה. חשבנו שצבא שרוצה להיות הצבא הכי מוסרי בעולם, בקלות יקבל את הפנייה הזו. מה עוד שבעופרת יצוקה הפגיעה הקשה של הזרחן התגלתה במלוא אימתה. לצערנו הרב, הפנייה הזו שלנו נדחתה, ולכן לא נותרה לנו ברירה אלא לפנות לבג"ץ. העתירה הזאת מסתכלת לעתיד. אז זה כן רלוונטי לדבר על מה שהיה בעזה, כי זאת הדוגמה שלנו. אבל אנחנו מסתכלים על העתיד ולא רוצים שזה יקרה עוד פעם. בית המשפט הגבוה לצדק לא אוהב להתערב בשיטות הלחימה של צה"ל. כאמרתו של נשיא בית המשפט העליון לשעבר, שופט ברק, הם לא אוהבים להגיד לצבא אם לתקוף מימין או לתקוף משמאל. יחד עם זאת, גם לשופטים של בית המשפט הגבוה לצדק ברור שיש נושאים שהם לא רק שהם שפיטים, אלא שבית המשפט חייב לדון בהם, ויש דברים שמותר לעשות, ויש דברים שאסור לעשות, ואם הצבא שלנו עושה דברים שאסור לעשות, ובית המשפט שלנו לא יתערב בעניין, אז מישהו אחר יתערב בעניין, והוא יהיה בית משפט של אומות אחרות, אולי בית משפט בינלאומיים. הטיעון המשפטי שלנו מבוסס על עקרונות מאוד מרכזיים של המשפט הבינלאומי ודיני הלחימה. והעיקרון הראשון הוא עיקרון ההבחנה. וזה אומר שכל שימוש בחימוש של צבא צריך להבחין בין אזרחים לבין לוחמים. כלי נשק שמכוונים לעבר אזורים שיש בהם אזרחים, או שההתקפה עצמה היא לא חוקית, אם הכוונה הייתה לפגוע באזרחים או במתקנים אזרחיים, או שהחימוש, הנשק עצמו הוא לא חוקי, אם הוא כזה שלא מסוגל לפגוע רק ביעד הצבאי ולא לפגוע ביעדים האזרחיים. הסכנה שחייל צה"ל או קצין צה"ל יועמד לדין על פשע מלחמה, היא סכנה שהולכת וגדלה. במיוחד אם בספטמבר תקום מדינה פלסטינית והמדינה הזו תחתום כפי שצפוי על אמנת רומא, החוקה של בית הדין הפלילי הבינלאומי, ובכך תעניק סמכות לבית הדין לשפוט חשודים בפשעי מלחמה שבוצעו לכאורה על אדמת פלסטין החדשה. כך שאנחנו רואים תהליכים משפטיים שהולכים והופכים את האפשרות הזו לאפשרות ממשית. אם הבג"ץ יחליט שלא משתמשים בזרחן לבן, הערכה שלי שהצבא לא ישתמש בזרחן לבן. הנשק הזה הוא כל כך נוראי, והביקורת שמדינת ישראל והצבא ספגו בעקבות השימוש בעופרת יצוקה בנשק הזה, הייתה כל כך קשה, שאני מאמין שגם בלי הבג"ץ יהיה להם מאוד קשה להשתמש בזה. אבל מכיוון שאני לא סומך עליהם, אז אני רוצה גם את הפלומבה של בג"ץ על זה.